בסוף השבוע היה מין רמז לחורף שמחכה לנו כאן. זה אומר שאפשר כבר לחשוב על בגדים מתאימים. בואו תציצו איתנו רגע אל אחורי הקלעים המפתיעים של פרסומת חדשה, יפה וחמימה שהולכת לעלות כאן בטלוויזיה בהמשך השבוע. לכאורה, מה עוד אפשר לעשות לתל אביב שלא עשו לה בסדרת הפרסומות של קסטרו? מסתבר שאפשר. לקראת החורף הזה סורגים את העיר. את פסי הכחול לבן של החנייה, את הקרואסון של הבוקר, ההפוך, המאפרה, אפילו אופניים. במשך שלושה שבועות ישבו שלוש סורגות מקצועיות במשרדי ההפקה ועטפו עצמים דוממים בסריגה צפופה ומדויקת, ממש כמו ששיפרה העבירה את הזמן עד לזכייה שלה בבית האח הגדול. אחרי כל העבודה, נפרמו מול המצלמות כל עבודות הסריגה האלה, בפרסומת עצמה מריצים את כל העסק לאחור, וככה זה ייראה, כאילו החפצים הולכים ומתכסים בסוודרים קטנים. 3.5 קילומטרים של חוט צמר הושקעו בפרסומת. עכשיו מגיעים הכוכבים לעשות מה שהם יודעים, וזה בעיקר להיות יפים, אבל בשום אופן לא לסרוג אפילו עין. אני גנג, יכולה לאכול עם זה סושי. אני הספקתי לסרוג. לסרוג אני לא אצליח. הספקתי לסרוג חתיכה. אתה צריך גם לדעת לצפור וגופות. אני רק זוכר את התנועה של סבתא, שהסיבוב ודקירה, סיבוב ודקירה. ואם זה היה תלוי בגל גדות, היא הייתה שמחה אם גם את הנשיקה עם יונתן וגמן היו סורגים לה. זה נורא טכניק, כי ברגע אחד אני יכולה להסתיר אותו ואז היא תאורה לא טובה, וברגע אחד הוא יכול להסתיר אותי ולעשות עליי צל, וזה כל כך טכניק. אז זה לא כיף. יותר כיף אם אתה יודעת, אני מתה עליו, וזה עבודה, אבל אתה יודעת, אין מה...